שלוש דקות לסיום, והבטחנו הפתעה למאזינים שלנו, וזה משהו שעוד לא שמעו אותך עושה בשום מקום אחר, אני מניח. כן. והנה זה, לא מתוך האלבום, אבל מאוד מפתיע ומאוד מיוחד, אני כבר רואה את המיליוני צפיות ביוטיוב, ואותה ורבותיי, אברהם טל שר. אני אשיר, שבאתי לפה לאולפן, מושיקו אמר לי, תעשה משהו שלא עשית בשום מקום, אז עלה בראש. שיר שאני מאוד אוהב, של דניאל ספקטור, שנקרא אברהם. יש לך שלוש מעכשיו. VIP, VIP Live. הוא לא שייך, אתה לא רואה, אין זמן, אל תלך שבי אחרי עמוד השן, סיפור ישן, תתעורר אחרי השביל הנעלם, לחזור הביתה אתה נלחם, עובד כל יום ומנסה להסתדר עם מה שיש והכאב שלא עובר, אתה נלחם עוד אברהם, אל תיגע בילד הזה, הוא לא שייך, אתה לא רואה, אין זמן, אל תלך שבי אחריהם, עמוד השן, סיפור ישן, תתעורר. כמה אתה מלך, דניאל ספקטור. כבוד גדול, כבוד גדול. מה, בגלל שאומרים לזה אברהם נדלקת על השיר הזה? מהשנייה הראשונה שמעתי את השיר הזה, אהבתי, לא, עם מלחינה גאונה פשוט. האמת שכן, האמת שכן. גם זה באלבום. נכון. גם זה נחמה נחרשים אצלי, שתדע לך כשהוא יצא. סוגר את האלבום. עם הדג נחש. וגם חגגת איתם בהופעות ועניינים וזה. איזה גוד וייב. מה אני מאחל לך, אחי, לפני שאתה יוצא מפה? בריאות, קודם כל. יפה. שלוות נפש, שלום בבית, חברים טובים, פרנסה, מה שכולם רוצים לעצמם. VIP מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל.